איזה מיתוס או דעה של אנשים בעולם על ישראל מפריע לך הכי הרבה? שהישראלים חצופים ולא מנומסים. ואת חושבת שזה לא נכון? יש ויש. אוקיי. האם יש איזה משהו שאומרים על ישראלים, מיסקונספציה כזה, שהוא לא נכון? הכל נכון. הכל נכון. אפילו פחות. אוקיי, אז רגע, בוא נתחיל עם ההפך. יש משהו ששמעת על ישראלים שהוא לא נכון בכלל, או כאילו אולי 10% נכון. חושבים שאנחנו מסתדרים טוב מדי, כאילו שכל מי שהיה בצבא יודע כאילו ללכת מכות וזה לא נכון. אוקיי, מעניין. אז מה יקרה אם אתה בקולומביה ומישהו? אנחנו נשתדל לברוח הכי מהר שאפשר. אוקיי, בסדר. אז מה שהם אומרים שזה אמת? שהאמת שאנחנו חותכים פינות, יודעים לחתוך פינות. אוקיי. בבנייה נגיד, או... כל דבר שצריך, אם זה בתור להצגה, או אתה יודע, לסגנונית, או כל דבר. אוקיי. זה טוב או רע? זה טוב. זה טוב? זה טוב, כן. אוקיי. טוב, בכלל, אנחנו אומרים עלינו שאנחנו חצופים, וזה נכון. אוקיי, וזה טוב או רע? הרבה חוצפה וחום, זה בא ביחד, זה מין סוג של מנטליות שהוא אחר. אוקיי, בסדר. אוקיי. שמעתם פעם על בחול שהם אומרים משהו על ישראלים ושזה הזוי לגמרי? אז תנו דוגמה, מה הזוי ולמה? על מה הזוי? כן, שאומרים על ישראלים. אני יכולה לשמוע שאנחנו נאצים והורגים את כל הערבים בלי סיבה ובלגנים, אתה יודע, מכל הסיטואציה עכשיו. זהו, אנחנו חיות, בהמות, זה הכי הזוי שאני יכולה לשמוע. אוקיי, למה זה לא נכון? למה זה לא נכון? כי לדעתי אישית, אני נגד הצד הערבי, אז אני חושבת שאנחנו עושים את זה בצדק, וזהו. עושים את המלחמות, בצדק. כן. אנחנו לא עושים את זה סתם, הרי כאילו לא... אז למה עושים את זה? עושים את זה בשביל להגן על המדינה. כן, להגן על המדינה, אנחנו מגנים על עצמנו. זה למה. כאילו, אין סיבה שאנחנו סתם ככה תוקפים את עזה והולכים נגד הערבים. אוקיי. כי אנחנו צריכים להגן על המדינה, כאילו החיילים של הארץ צריכים לשמור על התושבים. בשביל זה הם עושים את כל הפעולות האלו הצבאיות. אוקיי, אז נגיד שבעזה לא הכנסנו לעזה ולא הפצצנו את עזה. מה היה קורה לפי דעתכם? היו ממשיכים להפציץ אותם. זה היה, כן. ואז זה היה יכול להיות יותר גרוע. ואז מה? היה יכול להיות יותר גרוע. אוקיי. כאילו, זה לפחות שכשחיילים של הארץ נכנסו לעזה, הם הרגיעו את החמאס, והם כאילו לא הרגיעו, הם גם הפחידו אותם וגם הרגיעו, הם כאילו פחות שולחים טילים, למרות שעכשיו נגמר הזה, ופתאום יש בירושלים אזעקה, ב-12 בלילה, ממש. אבל אני חושב שאם לא היו עושים את זה, פשוט היינו סובלים הרבה יותר. אוקיי, השאלה זה מה אומרים על ישראלים בחו"ל שזה מעצבן אתכם? איזה משהו שאומרים על ישראלים שמעצבן אתכם? שלא נכון או הגזמה או... שאנחנו מתעצבנים על זה בגלל שזה נכון. אוקיי. שאנחנו חמים. אוקיי. זה לא תמיד נכון. אוקיי. מה אומרים עלינו? לא יודע, את צריכה להם. שאנחנו וולגרים, אבל זה נכון. אוקיי. תני דוגמה של וולגריות. אנחנו לא יודעים לחכות, אין לנו סבלנות, אנחנו לא יודעים לעמוד בתור. אנחנו דוחפים כל הזמן, אנחנו פולשים למרחב אחד של השני כל הזמן מתערבים כאילו, נגיד סתם אני קושרת את האופניים ואז מישהו בא ואומר לי איך לקשור אותם. מישהו שאל אותך, אף אחד לא שאל אותך, מה אתה מתערב לי? אז לפעמים זה נחמד, לפעמים זה מציק, אבל זה נכון, נראה לי כל השמועות נכונות. אבל כשמתחילים להגיד לי כל מיני דברים על... שמתחילים לערב נגיד פוליטיקה, מערבבים פוליטיקה עם העם, זה מעצבן אותי. אוקיי, בסדר. יש משהו שאומרים בחו"ל על ישראלים שזה לא נכון ומעצבן אתכם. את מדברת, אני מדברת, את מדברת. לא יודעת אם זה לא נכון.
נכון, זה נכון לחלק מהישראלים. אוקיי, נגיד מה? שישראלים חוצפנים. אוקיי. שזה סטיגמה רווחת בהרבה מקומות. זה לא כולם. איזה מיתוס על ישראל או ישראלים מפריע לך? אין. אין? לא שמעת משהו על ישראלים או... לא. אוקיי, יש משהו שאומרים על ישראלים בחו"ל שזה בכלל לא נכון, שמעצבן אותם. שהם רעשנים. וזה לא נכון? לא נכון. לא נכון? יחסית. חוצפנים? אולי זה נכון, אבל זה לא נעים. אוקיי, בסדר. עוד משהו? מה השאלה? יש משהו שאומרים על ישראלים בחו"ל, לא כאן, שזה מעצבן אותם. יש משהו שלא? הכל אומרים על ישראל. לא, שהוא לא... הכל נכון, וזה לא מעצבן, זה חלק מהעניין. זה חלק מהעניין? יש משהו שאומרים על ישראלים בחו"ל שמעצבן אתכם, שזה לא נכון. בדרך כלל מה שאומרים הוא נכון. אוקיי, כמו מה? מה? תן דוגמה, מה אתה חושב שהם אומרים? סטריאוטיפ הוא מה מעצבן. הסטריאוטיפים? אני לא יודעת מה הסטריאוטיפ, אבל כל סטריאוטיפ הוא מעצבן. לא משנה לי אם אומרים, הישראלים מקסימים, או הישראלים איומים, לא משנה מה אומרים. ברגע שזה סטריאוטיפ זה מעצבן. אוקיי. יש איזה סטריאוטיפ שאתה יודע? אומרים כל מיני דברים על כל מיני עמים. צריך לקחת את זה בערבון מוגבל. אוקיי. אז איזה מיתוס מדברים על ישראל שמעצבן אותך? אומרים שישראל אלימה ושהיא רוצה במלחמה עם הפלסטינים כאילו, ורוצה להרוג אותם, ורק להרוג אותם, ורק כאילו לעשות להם רע. ובעצם כאילו לא מבינים שאנחנו זה האנשים שהכי רוצים בעולם שלום ופשוט לא מצליחים להגיע אליו. שילמנו מחירים בעבר. אם זה בהסכמי אוסלו ואם זה בהסכמים אחרים. שילמנו מחירים כדי להגיע לשלום, אבל לא הגענו. אין לו דם אחר מחוץ מאיתנו. תראה לי עם אחד, כאילו. אם זה מוסלמים, נוצרים, שקוראים באחוזים כל כך גבוהים לילדים שלהם שלום. נגיד, אתה לא תראה עכשיו באמריקה ילדים שקוראים להם פיס, או בפלסטין ילדים שקוראים להם סלאם, באחוזים שאנחנו קוראים לילדים שלנו שלום. אז למה אנחנו לא מגיעים לשלום? כי אם אנחנו רוצים כל כך. כי יש צד שני שלא באמת רוצה את זה. אם הוא היה באמת רוצה את זה, היה אפשר להגיע מזמן. יש משפט כזה שאומר, ברגע שהיהודים ירימו את הנשק, לא תהיה ישראל, וברגע שהפלסטינים ירימו את הנשק, יהיה שלום. אתה לא חושב שאנחנו גם כאילו תורמים לזה? כאילו אנחנו גם, כאילו נגיד שאנחנו הורגים הרבה בעזה, כאילו בכמויות, זה גם משפיע? לא, עליהם, לדעתי, כאילו? בטח שזה משפיע, אבל לדעתי האזרחים חפים מפשע לא צריכים להתפצע, אפילו לא להרג ובטח שלא גם להתפצע. אבל ברגע שהמחבלים כאילו מנסים להשתמש בהם כמין מגן אנושי ושמים מתחת לבתים שלהם מפקדות וזה, הם לא יכולים להישאר אדישים ולהגיד, בסדר, יש לנו מפקדות של מלאות טילים ומלאות מחבלים מתחת לבית ואנחנו לא ניפגש. זה לא נשמע הגיוני בשום אופן.